אז רבקה כהן, אי, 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 אי. איזה כיף, תודה רבה שבאת, תודה רבה, אוקיי. איזה יופי, איזה כיף, תודה, תודה, תודה. אז כן, היום אנחנו נדבר קצת על נדלן, בסדר, קצת נכיר אותך, קצת אה, תספרי לנו איך כל הדבר הזה עובד, איך התיווך עובד, ונשמח באמת שנתחיל, ושתציגי לי. מי את? רבקה אוחנה, שנהפכה להיות כהנת. כן, אני, אז אני רבקה... כהן, קודם כל, התחתנתי, אז זה כהן. Uh, התחלתי את הדרך שלי בתור אוחנה, uh, אני בת uh, 34, והתחלתי את דרכי בעולם התיווך לפני שלוש שנים. Uh, הגעתי, לפני כן עבדתי בחברת סלולר עשר שנים, ושמה בעצם, uh, אתה יודע, נמשכתי לתחום, כשמכרתי את הבית הראשון שלי. Uh, וזהו בגדול, מאוד אוהבת את העולם. אני זוכר אותך באמת, הסלולר, שהיית באמת במכירות. זה מה שאני זוכר, אני זוכר שהיית ממש טובה, ולפי דעתי באמת הגעת למקום שיכול מאוד מאוד אה, להפוך אותך, ובאמת רואים את זה, יש תוצאות, ומצוין. זה כיף שבאמת בחרת את זה, לפי דעתי, אוקיי? זה היה אישית שלי. אני... בוא, לא לקח לי מעט זמן לצאת, אני יכולה להגיד לך ש... דור ואביחי לא הרפו, ואני מודה להם על כך. שהם מכרו לך את הבית, אה? הם מכרו לי את הבית הראשון שלי בקריית גת. למי שלא יודע, אני קריית גתית במקור, וגרתי שמה. עד גיל 29 הייתי עושה את הנסיעות האלה, מקריית גת לבאר שבע, עד שנמאס. וביקשתי מהם למכור לי את הבית, ואז גם הכרתי אותך, שאתה ליווית אותי במשכנתה השנייה שלי. ואני מודה על כך, כי ביום שבאמת הכרתי אותם, והם זיהו למזלי את הפוטנציאל, חטפו אותי. זה כיף. יפה מאוד. אז בואי תשתפי אותנו באמת. את מצליחה בתחום, מה הסדר היום שלך? איך את מתחילה את היום? איך את מתחילה? איך את מסיימת? טוב, אז זה בעצם מתחלק לשניים. אני עכשיו, יש לנו את, לפני המלחמה ואחרי המלחמה. אז בואו נגיד שלפני המלחמה זה להגיע למשרד סביב השעה שמונה, שמונה וחצי, תשע גג, להוציא שיחות, לתאם פגישות, לעשות פרסומים, יש לך גם זמן של טלפונים למוכרים שאתה מלווה אותם, שהם בבלעדיות שלך. מאוד מאוד חשוב לשמור על קשר עם כולם, זה לא העיקר äh, להחתים בלעדיות ולשחרר, äh, כי בסוף אנחנו עובדים עם אנשים. Mm -hmm. ואם אנחנו לא שומרים על קשר, אז אין פה, פה המשכיות, כי אני לא רואה על הטווח הקצר, אני רואה על הטווח הארוך. אם עכשיו אני מלווה אותם והם מקבלים ממני את היחס האישי, ואני מוכרת להם את הבית והם מרוצים, הם ימליצו עליי. למשפחה ו... נכון. כן, okay, okay. לרוב העסקאות שלי הן מפה לאוזן. אוקיי, okay. זה מאוד. Okay. זה סיפוק מאוד מאוד גדול, במיוחד אחרי שלוש שנים להגיע להישג כזה, זה, זה משהו שהוא לא מובן מאליו בכלל. בסדר. כל הכבוד, כל הכבוד. דור טו דור, אני מכיר את זה, אני... אבל הייתי מתווך ב... אני הייתי מתווך, אני אגיד לך, ב-2008, והייתי, יצאתי טיפש. לדעתי, כי אז באמת כל התקופה לקנות. נכון. וזה לא משנה, אז זה 99% בלבדון, אז לא משנה. אבל דור טו עושים היום. ברור. מה זאת אומרת? תראה, עכשיו בתקופת המלחמה, זה קצת שונה. לפני המלחמה אני יכולה להגיד לך שדור-טו-דור זה אחד הכלים הכי חזקים שיש לאיש מקצוע בעולם התיווך להשתמש בו, כי בסוף, בשטח, זה הכי טוב. כי כשאתה פוגש את האנשים ומדבר איתם ו... ומבין באמת מה, מה הם רוצים, מה הצרכים שלהם, זה יותר, יותר טוב מכל שיחת טלפון שתוציא. וזה גם הרבה יותר אפקטיבי, כי בסוף, כשאתה מגיע ל... ללקוח שאלה, מודעה ביד שתיים, ומתקשרים אליו ובערך 80 סוכני נדל"ן, הוא בסוף מתעייף. וגם אם אתה סוכן נדל"ן הכי טוב בעולם, אם אתה תהיה השיחה ה-80 שלו, כנראה שזה לא יצא לפועל, אבל כשאתה רואה אותו טרי, בתולי, בחוץ, הוא רואה אותך, הוא מרגיש אותך, הוא רואה שאתה עושה את העבודה, הרבה יותר קל לגשת אליהם, הרבה יותר קל לפתח איתם שיח, וזה מביא תוצאה אחרת, אין מה לעשות. כן, אני באמת חושב שיש הרבה אנשים, בגלל שעלות התיווך, זה לא דבר זול, אבל לא מבינים שבשביל בסופו של דבר לסגור את העסקה, יש תהליך שלם שצריך לבנות. גם התחלת לשווק את הבית, וגם מבחינת uh, למצוא את הבית המדויק לקונה, אני שיש הרבה קונים שמסתכלים בתים ובסוף גם uh, לא קונים. תראה, זה תהליך uh, שהוא מאוד מאוד מורכב. אני יכולה להגיד לך עליי, שעברתי את התהליך הזה פעמיים, uh, זה ממש לא קל כמו שזה נראה. לבן אדם שהוא ניטרלי והוא לא קשור לתחום, כן? אני באתי מעולם המכירות. ועדיין בחרתי לקחת איש מקצוע שימכור לי את הבית. יום כי הוא מכיר, כי הוא יודע איך עושים את זה. הוא יודע, גם... בוא, יש לי את החיים שלי. אני מדברת איתך בתור רבקה, עובדת בסלקום. יש לי את החיים שלי, יש לי את, ה... את הסדר יום שלי. לא בא לי להתעסק עם זה. לא בא לי. בא לי שמישהו ינהג לי את זה. היום בעולם שלנו כל דבר, הוא בא עם תיווך. כל דבר. גם כשאתה הולך לסופר, אתה קונה חלב, נכון? אתה לא מגדל פרה בבית, אתה מבין? כל דבר הוא מגיע עם תיווך. צריך פשוט לקבל את זה, לא סתם 91% מהעסקאות מבוצעות על ידי איש מקצוע. בארצות הברית זה כבר 99%. זה נכון. ואת יודעת, אמר לי עורך דין אחד, שאם נגיד יש לי, אם אני צריך להקרוא את השן, אני מכיר את הפרוצדורה, אני יודע איך לעשות את זה. אבל אני לא אקור לעצמי את כל משמעי. אני אין לי מישהו שבאמת עושה את זה. אם לבעלים יתקלקל הרכב, הוא לא מתקן בעצמו, הוא ילך לענות להחליט. כי עלות הסיכון של הטעות הוא הרבה יותר גבוה מעלות השירות. תראה, בוא נודה בזה. ולא כל הישראלים אוהבים לשלם. נכון. היו תקופות שבאמת, עם יד על הלב אני יכולה להגיד לך, שהם יכלו לעשות את זה לבד. היום השוק הוא יותר מורכב, הוא יותר דינמי, צריך להכיר את הבתים באזור, צריך לדעת איך להעריך נכס, צריך לדעת איך לתמחר את הנכס. זה, זה, זה משהו הרבה הרבה יותר עמוק ממה שהיה. זה לא רק לעלות ליד שתיים והקונה יגיע. נכון, וגם צריך לסמן קונים, בסוף של עוד יש פה את חלקים. יש פה צדור. הם יכולים להגיע אליהם הבית, לנהל איתם משא ומתן, ובוא, אין להם לא אישור עקרוני, הם לא מכרו את הבית שלהם. והם מבלבלמים עליהם בספטמבר. דבר כזה יכול להיות. נאמת שמגיע קונה, אומר אוקיי, טוב, מגיע לחוזה עורך דין, ואז, לא יודע. הוא מגיע אליהם הבית, הוא מנהל איתם משא ומתן, הוא לוחץ להם יד, הוא לוחץ להם יד, מחייך להם, והוא לא מכר את הבית שלו. אה, הוא עדיין לא מכר את הבית שלו, ולך תדע אם הוא רוצה 200 אלף מעל מחיר השוק שלו. כן, אני מכיר כאלה שראו בתים ונותנים איזו מקדמה של 2,000 שקל. אם תשמעו לי את הבית, 2,000 שקל, ובאמת את הבית שלהם הם לא מכרו, ואז 2,000 שקל האלה באמת... הם אה... תוקעים את המוכר. כן. וברגע שאתה עם איש מקצוע, אתה בעצם פילטר בדלת שלו. אתה יודע בדיוק... אם העסקה לא נסגרת, בסופו של דבר, אין כסף. אה. אין, אין עבר. מדובר פה בווין ווין סיטואשן. אם הוא מרוויח, אני מרוויחה. הם גם לא משלמים לנו שקל עד שלא נביא אותם לחוזה. אז כך שאני באמת מנסה להבין את אלה שמנסים לחסוך, כי בסוף זה בא על חשבונם. תספר לי אם היה לך איזשהו סיפור באמת מעניין, לא יודע, על נכס מעניין, או על עסקה מעניינת, משהו שהוא... אה, היו לי הרבה, אבל יש לי עסקה שהיא ממש ממש ככה חקוקה וזיכרוני, שהיא הייתה מאוד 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 מורכבת. זה זוג שעמד להתגרש. כאילו, היה בתהליכים. וכשהגעתי אליהם, הם הגיעו אליי מההמלצה, מכרתי לאחותו את הבית. כן. הגעתי אליהם הביתה, באמת ישבתי עם שניהם, הם היו בטוב באותה תקופה שהחתמתי אותם על בלעדיות, וסיכמנו א', ב', ג'. כמות הפעמים שהעסקה הזו קמה ונפלה, זה משהו... שלא לא יצא לי לראות. למה? כי הם היו ב... בכסף? אני אה, לא, לא, לא יודעת בדיוק להצביע. אנחנו לא מדברים על העומק שם בפנים. אני פשוט יכולה להגיד לך שאם לא היה איש מקצוע באמצע התהליך הזה, אה, העסקה לא הייתה לצאת לפועל. אה, גם היו... אה, הייתה היכרות מוקדמת עם הקונה, שהיה ביניהם סוג של... אה, טאקל, וכן, ואנחנו פשוט עשינו שם עבודת גישור ותיווך ברמב"ש. רצה לקנות אבל טאקל עם המוכרים? כן, לא עם המוכרים, עם מוכרת, עם אחד הצדדים. היא פשוט לא יכלה לראות אותו. וואו. כן, ברמה כזו, ואני שמחה להגיד שבסוף זה נגמר בצורה הטובה ביותר, והם חתמו על עסקה, ו... כולם התקדמו בחייהם. אוקיי. ו וזה זה, זה תחושה של הסיפוק, כי בסוף כשאתה לוקח שני צדדים, שאתה יודע שלולא לא היית באמצע, mm -hmm. לא הייתה עסקה. הרי הם הכירו לפני. הם הכירו לפני. הם היו לדבר כאילו אחר כך, ואיך. אז איך הוא הגיע לראות שהם היו בבית? הוא הגיע לראות, כמובן בהסכמת המוכר והמוכרת, אחרי שדיברנו איתם. אחרי שהצגנו להם את כל היתרונות, הוא נתן להם גם מחיר מאוד מאוד משתלם עבורם. בסוף צריך להנמיך אגו בשביל... לבצע עסקה. לבצע עסקה, להתקדם. הרי בסוף יש מטרה, מתנה משותפת. יש לי באמת שאלה, ככה שואלתה לי. תגיד, מה עדיף באמת? איך עדיף למכור את הבית, לשווק את הבית? האם כשהקונים, כשהמוכרים, סליחה. בבית, או כשהבית ריק, כשיש לך מפתח, או בהטמעת הנכס. תראה, אני תמיד אעדיף שהבית יהיה ריק. עם זאת, אתה לא יכול להגיד למוכר, צא מהבית, אני רוצה להראות את הבית, זה לא עובד ככה. אגב, בארצות הברית זה ככה, נכון. הם יוצאים מהבית. אני פשוט מנחה את המוכרים שלי מראש, שבמידה ו... והקונים מגיעים, להתעלם. אם הם ישאלו שאלות שהן רלוונטיות, כמו ועד וארנונה, תענו. כל שאלה אחרת, תפנו לאיש מקצוע. וזה לא חלילה כדי להקטין אותם, זה פשוט אה, כשיש לחץ מצד הקונה, זה נראה כלחץ מצד הקונה, זה גורם למוכר להרגיש סוג של, אה, סליחה, לקונה, סוג של אה, כוח. כאילו, הוא השתמש בזה במשא ומתן. יש לחץ. כשהקונה מדבר יותר מדי, mm -hmm. הוא משדר לחץ למוכר. סליחה, כשהמוכר מדבר יותר מדי, הוא משדר לחץ לקונה, אוקיי. Ah, okay. ואז הקונה יכול להשתמש בזה במשא ומתן. Mm -hmm. okay. אוקיי? כאילו ש... שהמוכר לחוץ למכור. דמחו... בדיוק, רואים את זה. זה. לכן עדיף. כן. הוא מנסה מאוד מאוד להכניע לבית. בדיוק. אה, יש לי את השכנים הכי מעולים, לא איתי. זה עוד. גם נראה מאולץ, זה נראה לא אמיתי, זה נראה, גם אם זה הכי אמיתי בעולם, <אח> זה פשוט לא. זה פשוט לא לא לעשות את זה, ואני חושבת שככה מגיעים לתוצאות הרבה הרבה יותר טובות. פוקר פייס <אח> זה שם המשחק. כי בסוף, גם כשאתה נכנס למשא ומתן, אתה לא מיד מראה את כל הקלפים. נכון. נכון. אז את אומרת שבאמת, ש... עכשיו אני פשוט מדמיין, הקונים נכנסים לדירה, המוכר נגיד יושב על הספה, פשוט עומד טלוויזיה. באמת. הם שואלים, הקונים שואלים את כל השאלות, נכון? מתעניינים, אוקיי, את עונה להם על הכל. איפה יש פה גנים, איפה יש פה, לא יודע, תחנת אוטו. ברוב המקרים עוד. אני עושה להם הכנה לפני, וכשאנחנו עולים לראות את הבית, <אנ> אני גם אומרת להם, אם יש לכם שאלות שהן רלוונטיות בתוך הבית, תשאלו אם לא, כשנרד למטה. כי זה הרבה יותר נוח. כי בסוף אנחנו לא מנהלים את המשא ומתן מול המוכרים. כן, <אנטל> שלא. כדי ששני, <אנטל> בדיוק. כדי ששני הצדדים יהיו מרוצים. <אנטל> כי הוא יכול להגיד מילה שהמוכר לא ימצא חן בעיניו, אז הוא כבר יפסול אותו בתת מודע. זה, יש לזה המון המון אלמנטים ש... שיכולים להשפיע על טיב עסקה. אוקיי, יפה מאוד. וכקונה נגיד, איך, איך אני, נגיד, אני גר היום לצורך העולם בנחל עשן. אז אה, יכול להיות שאיזשהו בית שעניינת אותי, לצורך העולם היום לפני הפגישה, בנווה נוי. אבל אני, איפה, כאילו, איך אני יכול להחליט באמת איפה כדאי לקנות את הבית? האם יש, שהוא, האם יש שאלות שאני צריך לעשות? כי נגיד אם אני נכנס ליד שתיים, אני מראש מחפש באזור שאני גר, זה בדרך כלל מה שקורה, ביד שתיים. אבל יכול להיות שיש אזור. הרבה יותר טוב במחיר סופר משתלם שאני יכול למצוא. אז אני כקונה, מה אנחנו נעשות? איך, איך נכון לי לחפש בית לקנות? לפי מה? תראה, קודם כל זה תלוי הרבה בשגרת היום-יום שלך, אוקיי? אם לצורך הדוגמה, אימא שלך גרה בנחל עשן והיא עוזרת לך עם הילדים, ובייביסיטר עולה בין 4 ל-5 אלף שקל, שווה לך להישאר באזור. <laughs> זה דוגמה אוקיי, אחת. אוקיי, זה נכון. אם עכשיו אתה לא תלוי באף אחד, ובאמת היום שלך מתחיל פה, באם טאוור, אז נווה נוי זה לא כזה גרוע. מבחינת מרחק, אתה מבין? זה אפילו הרבה יותר טוב. אבל איך נכון לחפש בית? כי אני אגיד לך, סיפור שלי או אשתי, כשחיפשנו דירה להשכיר, זה פחות אכפת לנו מבחינת אזור, אבל בפייסבוק, שם באמת חיפשנו, כי שם יכול להיות פתאום אזור שאפילו לא חשבתי עליו. נכון? בפייסבוק איזור שלא חשבתי, פשוט ראיתי תמונות של הדירה, ואז התחלתי לבדוק את האזור. השאלה היא מה יותר נכון, האם נכון קודם כל למצוא את האזור שאני רוצה לגור בו ואז לחפש, או למצוא את הדירה ואז לראות אם האזור מתאים לי. אז אני חושבת שהכי נכון זה להתביית על אזור שמתאים לך, ולאחר מכן לחפש דירה. אוקיי. אם ההיכרות עם השטח, אם אתה לא נעזר באיש מקצוע, לאט לאט אתה מבין איזה רחוב כן יכול להתאים ואיזה רחוב פחות יכול להתאים. ואז בעצם לעשות את המאץ'. אבל נגיד אלייך, כקונה שמגיע אלייך, מה שאתה שואל, אתה קונה. באיזה אזור אתה מחפש? או... מה התקציב אתה... שלך? מה התקציב? מכרת את הבית שלך? אה... <אז> זו שאלה... <אז> כמה זמן פינוי אתה צריך? כי יש בתים שהפינוי שלהם יכול... להתנגש, כי יש כאלה שרוצים שנה פינוי, יש כאלה שמונה חודשים, ויש כאלה חצי שנה, והוא צריך לפנות עכשיו. אתה מבין, זה גם משהו שצריך לחשוב עליו ולמצוא דרכי, דרכי פעולה. בעיקר זה שלושת השאלות המנחות. על פי מה שהוא אומר לי, אני שואלת אותו כבר, יצאת לראות בתים? אני מאמין את הבתים. כדי להבין אם, אם הוא התחיל תהליך עם איש מקצוע אחר, כי מה המטרה שלי? הרי על קונה אין בלעדיות. המטרה שלי לרתום אותו אליי, כי הרי הבתים שבחוץ הם אותם בתים אצל אנשי המקצוע. אנשי המקצוע שמקושרים... נכון, לת... כי אנחנו עובדים כולם בשיתופי פעולה. אני מניח שיש כאלה שגם פחות, לא? יש מתווכים שלא עושים שיתופי פעולה, אבל... אבל... באת, מה, מה, שנ... מה נכון? האם נכון למצוא מתווך שאני קונדיה? האם נכון להתלבש על מתווך אחד ואוקיי, אוקיי, טוב, אני... התקציב שלנו הוא איקס? האזור שאנחנו מחפשים הוא כנראה X, אה, ואללה, וקח את המושכות, להגיד זה למתווך, או לחפש, כל פעם לחפש לבוא עם מתווך למתווך. זו שאלה מצוינת. אוקיי. Okay. כשאתה פונה למתווך ספציפי על הבית שלו, הוא רוצה למכור לך רק את הבית שלו. כשאתה הולך עם מתווך אחד ורואה איתו מספר בתים, האינטרסט שלו... זה להוציא עסקה ולתת לך את המחיר המשתלם ביותר, הוא נטרלי. הוא יעבוד בשבילך, בשביל... הרי זה לא מעניין אותו איזה בית אתה תקנה. הוא לא ידחוף אותך לעסקה אחת ספציפית, אין פה אינטרס. לכן זה הרבה הרבה יותר טוב להיאחז רק במתווך אחד. אוקיי, אז עכשיו שאלה באמת, אם נגיד את למתווכים אחרים, או איך את רואה את זה כ... כאויבים או כחברים? וואו, קודם <laughs> כל, <it's cool>, cool. <laughs> אני מאוד אוהבת את כל הקולגות שלי למקצוע. באמת. לא רק במשרד שלך. לא רק במשרד שלי, גם מס... אני יכולה להגיד לך שהיום יש לי חתונה uh, של קולגה מיוצ'ן בתים, כאילו, mm. זה... אני אוהבת את כולם, באמת, אני גם פותחת את הבתים שלי לשיתופי פעולה עם כולם, זה לא מעניין אותי אם... הקונה יגיע דרכי או לא דרכי, מבחינתי לקדם את המוכר שלי זה בסדר העדיפויות הראשון, ואני לא אשים רגליים לאף אחד. אוקיי, מצוין. אוקיי, ואם נגיד אני כקונה ורוצה למצוא דיל, מה הדרך שאני צריך לפעול? כדי למצוא אני משקיע נגיד, ואני רוצה למצוא עסקה סופר טובה, מה הדרך הכי נכונה באמת לפעול כמשקיע שמחפש, אני רוצה אפילו לעשות, לקנות ולמכור אחרי חצי שנה, משהו כזה, לעשות פליפ. אחרי חצי שנה זה פחות מומלץ, okay. יש לנו את המס שבח, אחרי 18 חודשים. כן, okay, אם זה בהנחה מדאי, באמת יהיה. <חוד> בדיוק. <חוד> אז היום הדרך הכי טובה לעשות סליפ okay. היא בשני דרכים. Okay. הדרך הראשונה זה לקנות בפרויקטים חדשים, שהערך תמיד עולה שם. אני יכולה להגיד לך על עצמי, אני קניתי בפלח 5 ב-2020, כשאתה ליווית אותי, mm -hmm. ומכרתי ב-2021. ממש כשסיימתי את ה-18 חודשים, קניתי, אני אגלה, ב 135 3, ומכרתי ב 16 6. אוקיי, זה, זאת קפיצה משמעותית. כן, בתי התחמישים האלה. ואני חושבת שזו דרך מצוינת אה, לעשות פליט. היום, השאלה אם היום זה עדיין... או שיש עוד דרך, או שאתה יכול לקנות אה, דירה מתחת למחיר שוק. לעשות להשבחה, שזה סוג של שיפוץ, ואז למכור אותה ביותר. איפה מוצאים את הדירות האלה? איך מחפשים? יותר בשכונות הוותיקות יותר. זאת אומרת, סביב האוניברסיטה... המשקיעים הם בדרך כלל כאילו פונים למתווך, לא? זה מה שאני מכיר. רוב המשקיעים פונים למתווך. כן, כבר מבינים ש... רוב המשקיעים, אני לא מכירה משקיע ש... באמת לא יצא לי לפגוש משקיע שהתקדם לעסקה. בלי מתווך. אני אגיד לך גם למה. גם אם הם מוצאים כביכול עסקה טובה, הם תמיד יבדקו מה יש למתווכים. ואז משהו יקרוץ להם, וכשהם יתקשרו למתווך, בסדר גודל כמו שלי, או כמו שלצורך הדוגמה אצלנו אחראי על ההשקעות זה אביב חזן, אין סיכוי שהם לא יקנו ממנו. כי ברגע שיש לך איש שיודע להסביר ויודע להנחות, הוא בשנייה, הוא בשנייה ייקח אותו לבית שלו. יפה. אוקיי, מעניין מאוד. טוב, אנחנו מכירים לקראת הסיום. איך היה פאפשר. עכשיו? היה לי כיף. אני יכולה להמשיך לדבר איתך שעות. כן, כן, אני רואה. <laughs> אוקיי. היום אנחנו באמת בתקופה קצת... מאתגרת. Okay. מאוד מאוד מאתגרת. מאוד מאתגרת. מאוד מאוד מאתגרת. <laughs> ומעניין אותנו מה, מה את חושבת שיהיה כשננצח, אחרי שננצח. יום לאחר שננצח, מה לפי דעתך יהיה באמת עם השוק? טוב, אז מה שאני חושבת זה שהכלכלה הולכת לקבל כאפה, ובשביל לייצב אותה <tune> הריביות ירדו, וכשהריביות ירדו המחירים יעלו. <tune> לכן אני חושבת שהיום זה נקודת הזמן הטובה ביותר לעשות מהלכים. Uh, גם במכירה וגם בקנייה. אני גם מקווה שזה באמת, זה הרגע לפני הניצחון, נכון? כי כש... ממש ככה, זה בדיוק מה שהיה לנו בקורונה, mm -hmm. ש... שהמחירים עמדו, ההתפוצצות שהייתה אחר כך, אני חושבת שכאן זה יהיה הרבה יותר, אם אתה שואל אותי. נדל"ן הולך להיות רק לאנשים עשירים. וואו. Wow. ממש ככה. רק לאנשים עשירים, אני אוקיי. Okay. אני מקווה שלא, שיחשבו אולי על 90 אחוז מימון בעתיד, אבל עוד לא פעם, זה רק, כל דבר הזה, זה רק יעלה את המחירים. כל הטבה שייתנו לזוגות הצעירים, בסופו של דבר זה רק יעלה את המחירים, כי זה יגדיל את הביקושים. Uh, כן, אז אני, אוקיי, okay, אני מסכים איתך. ותודה רבה. תודה לך. שמחתי תודה. מאוד להיות אצלכם. תודה רבה.